לא, שם קונפה שלך. אהרון, אחותה, אתה זוכר את אהרון? מפריעים לו לצלם.
ברוכים הבאים, קהל קדוש ויקר, לחתונה הכל כך מיוחדת הזאת, של הזוג הכל כך מקסים הזה, של אהרון ואריאלה. אנחנו רוצים ביחד לברך אותם, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם הרבה שמחה, הרבה אושר, הרבה אהבה, הרבה שכינה, הרבה פרנסה, כל הברכות שבעולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ביום המיוחד הזה, שזה יום מתן תורה לשיטת רבי יוסי, יום שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, הביא לי לאינטו, כדת משה וישראל, שהקדוש ברוך הוא קידש אותנו, בחר בנו וקידש אותנו. אנחנו רוצים להשתתף ולהזמין את כל הקהל, דבר ראשון לפתוח את הלב ולהיות שותף איתם בברכה הגדולה ובקדושה הגדולה שאפשר להרגיש פה במקום המדהים הזה. אני חושב שהם חיפשו את המקום הכי יפה בעולם והם מצאו אותו. אנחנו רוצים עכשיו, יימצא, שתמשיך למצוא את המקומות הכי יפים בעולם כל הזמן. אנחנו ברכת הקידושים. עם האנשים הכי יפים בעולם. עם האנשים הכי יפים בעולם. היין? כן. עדיף לבן, כי הסמלה שלה לבנה. רוצים שהיא תישאר לבנה. כן, אוקיי. כמה מברך אני אומר? אני מברך את ציטרת החובה שלה, אני מברך את ציטרת... יש שאתם חזורי פלאגים שלה? אני רואה את זה, עוד עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף. אני מתכוון לציטרת החובה. אתה מבין? הברכה הראשונה, אבל יש את לא, זה עדיין לא חדי רסים. שלום אנשים יפים. לא עובד. שלום אנשים יפים. זה רגע מאוד גדול של חיבור עולמות שלנו, של חיבור לכל העולמות שלכם פה במקום הזה, של חיבור של דורות. הלכתי היום בצפת בכמה קברים, הסתובבתי, הלכתי למקווה ועברתי שם מכל הקברים והרגשתי שאני ממש חלק מאוד קטן, והעולם כבר עבר כל כך הרבה עד שהגענו, והוא יעבור כל כך הרבה עד שנלך, ואנחנו פה נותנים את מה שאנחנו יכולים לתת בזמן שיש לנו. ואני רוצה להזמין כל מיני אנשים שלא יכולים להיות פה, שלא נמצאים בעולם של כאן ועכשיו, שיהיו פה, להזמין אותם לרגע הזה. קודם כל, אני רוצה להזמין את אבא שלך ושל יוני, את יואל הירש, בן מרד דוד, שיהיה לו ויהיה בו בחתונה של הבת שלו, שמות קודם. אני רוצה להזמין את סבא שלי, אהרון בן דוב בר, על שמו אני נקרא את רבקה בת משה, דודות שלי, בלה שרה בת אהרון, רחל אורל בת אהרון. אני רוצה להזמין לפה גם את הארי הקדוש,
רוצה להזמין את רבי יוסף קארו, את הבעל שם טוב, את כל התלמידים שלו, את כל התלמידים שלו. אני רוצה להזמין לנו פה את רבי נחמן מברסלב, את רבי שלמה קרליבך, את רב אריה לוין, את רבי נחמן מנדל, שניאורסון, מה שמכונה הרבי בימינו. אני מזמין את כולכם עכשיו גם, כל אחד מכם, אם עולה לכם בראש מישהו, ואתם רוצים שיהיה פה מישהו מיוחד, תגידו עכשיו את השם שלו, תזמינו אותו לפה. אנחנו רוצים שהוא יהיה פה איתנו. וואו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה בקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה בקידושין. אמן. אני רוצה, אנחנו למדנו ביחד עם החתן והכלה, אז משהו קטן אני אשתף אתכם. הטבעת היא מזכירה אות י'. היד שמחזיקה את הטבעת היא מזכירה את האות ה'. האצבע של אריאלה תזכיר לנו את האות ו', והיד שלה תזכיר לנו עם 5 אצבעות את האות ה'. י', ה', ו' וה'. ואנחנו בשעה הזאת מאחלים לחתן והכלה שעושים את הקדושה, שאומרים הרי את מקודשת לי, שתהיה להם קדושה. לא שומעים אתכם, שתהיה להם קדושה. שתהיה להם שכינה. שהקדוש ברוך הוא ישרה בבית שלהם עד עולם. הרי את מקודשת לי לתודה זו, תדעת משה וישראל. מקודשת! אז אתה יודע שיש דברים שקשה לבטא אותם במילים, שהם מעל הדעת, שהם נמצאים בקטע. השמחה של החופה, אי אפשר לתת לביטוי, אז אנחנו לוקחים טלית שהיא בגד. ואנחנו מבקשים כאן, מכל הקהל, לשמוח יחד עם החתן והכלה. תשפכו את כל השמחה שיש לכם בלב. תחייכו כולכם, חייכו, תשפכו את כל השמחה שיש לכם בלב בתוך החתונה המקסימה הזאת. ואתם, שאתם מברכים שהחיינו, אתם רוצים להגיד לנו עוד כמה דברים? על מה לשמוח?
תברכו שהחיינו עכשיו. עכשיו להגיד מה שרציתי להגיד. חתן, אתה שמח? קלה, את שמחה? קהל, אתם שמחים? תברכו שהחיינו. השמחה שלנו. בקול חזק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אנחנו בחופה, בנישואין, שוזרים את האדם מכף רגל ועד ראש. מהאהבה, מהרוח, מהנשמה, עד הדברים הכי פשוטים, עד החתימה על החוזה, עד הפרנסה, אין דבר. הכל הופך להיות והיו לבשר אחד. אנחנו נקרא את הכתובה, אנחנו נעשה תקציר של הכתובה, שבו אתה מתחייב ואת מתחייבת להיות אדם אחד. אתם מתחייבים לחשוב אחד על השני, וזה ברור שאתם תחשבו אחד על השני. אנחנו נקרא אותה בקצרה בחמישי בשבת. אנחנו עדיין יום חמישי, שמישהו יתפוס את השמש. 7 ימים לחודש סיוון, שנת 5777 לבריאת העולם, למניין שאנחנו מונים פה מעלה מכמס. ענן סעדי, איך החתן, המתוק, הקדוש, המקסים, מר אהרון מאיר, בר דוב צדק, ממשפחת הלל, אמר לה לעדה איתתה, מרת אריאל השרית, בת יואל הירש. ג'ון. זכרונה לברכה. לבית בינרמן, הביא לי לאינטו כדת משה לישראל. ואנה בממרה, ובסייעתא לשמיא, צריך סייעתא לשמיא בחתונה. אפלח ואוקיר ואזון ואפרנס ואכלכל, ואני אדלג פה לסוף. אנחנו נחתום מהר על הכתובה לפני שהשמש תברח לנו, בסדר? אנחנו אומרים, אנחנו העדים פה, שנמצאים פה לידך, רואים שהתחייבת, ואריאלה הסכימה להתחייבות הזאת, והיא גם, אתה מסכים להתחייבות שלה, ואנחנו עכשיו נחתום, והכל, אנחנו אומרים, וקנינן מן החתן, תעשה כאן קניין, תגביע את זה, ואתה קונה את מה שכתוב בכתובה, וקנינן מן החתן, אהרון מאיר בר רבי דוב ממשפחת הלל חתן דנן למרת אריאלה שרית בת יואל הירש בבית בינרמן, על כל מה שכתוב ומפורש לעיל במנה דקשר למקנה בי, והכל שריר ובריר וקיים. נאום. אמן. ישמח חתני מכאן אמונה, ישמח חתני מכאן אמונה, ישמח חתני מכאן אמונה,
וזה הסוף, שלום. תודה רבה שבאתם. מרגישים פה מלא טוב ושמחה שמקרינים אלינו מכל אחד ששמח איתנו. זה ממש גדול שכל אחד מכם מגיע ומקרין אלינו חזרה מלא שמחה. זה עוטף אותנו בהרבה שמחה. וזה יוצר אור גדול, פשוט ככה, אין לי דרך לתאר את זה. זה מילה קטנה, שזה יוצר אור גדול ותחושה גדולה של שייכות. ואני מתפללת שהברכה הזאת תתקיים ותתרחב עד בלי די. אמן. ושלום. אתם יודעים שחתן וכלה ביום הזה ובשעה הזאת יש להם כוח מיוחד לברך. אבל גם לקהל שנמצא יחד וחלק מהחתן והכלה יש כוח לברך. אז אנחנו מבקשים מהקהל להיות שותף איתנו בברכה. ואנחנו נעשה כמו שמור אבי עושה, וכל אחד ישים יד על הראש של חבר שלו. ככה. שימו, אל תתביישו. אישה על רעותה, כל אחד שישים יד. שימו כולם. אני רואה שיש אנשים שמתביישים, לא, תסתכלו כאן, הברכה נמצאת פה מלמעלה. תחזרו אחריי, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, ואימותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך. שכל אחד ישאל את החבר שלו איך קוראים לו ויברך אותו. וכן יהי רצון ונאמר ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישלח למדינת ישראל הרבה כוח ולחיילים הרבה כוח וברכה לחולים ורפואה לחולים ומי שצריך להתחתן שיתחתן כבר. שבשעה שהם שוברים את הכוס וחושבים על חורבן הבית, שכל אחד יחשוב על החסרון שהוא רוצה שישתלם, על הדברים שצריכים להתקן יותר. ואנחנו יחד עם התקווה והכאב על חורבן ירושלים, נזכור גם את הדברים שחסרים לנו. ברוך השם, אנחנו בדור מלא אור, אבל יחד עם זה אנחנו רוצים גם לזכור את הדברים החסרים.
אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים בראש שמחתי. ראשונה בקיבוצים, אני מזמין את ג'ף בריס ואת משה אלם שיברכו את הרבות בצורה. גם משה אלם, משה יעקב אלם שהוא דוד החתן, וג'ף בריס חבר משפחת הכלה. איפה ג'ף? בין הברכה הראשונה לשנייה. אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. לילה, את יונתן, אלחנן, בילרמן, יוני, המכונה יוני, אח הכלה. תשמח החי יצילך בגן עדן מקדם. שוש תסיס ותגל ההכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. לברכה שישי דוד ויימן ודרוטיק דרוטיק חברי משפחת הכלה. שמח תשמח רימה ובים, כשמחך יצילך בגן עדן מקדם. די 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 ים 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 די די
משמח חתן וכלה. לברכה שביעית ואחרונה, אנחנו מזמינים את הרב דוב, אבא חתן, לברך. לא אחרונה, יש 8. אחד לפני אחרונה. אנחנו מוסיפים טוב, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אשר ברא בשמחה חתן וכלה. אשר ברא ששון בשמחה חתן וכלה. אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. חתנים מחופתם ונערים כנגינתם. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל מצהלות חתנים מחופתם ונערים משתי נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. תן לחתן לשתות שנייה. תשתה, אני מזמין את הרחת להכלה. רחת שרייבר. שרייבר. אנחנו מזמינים את רחל שרייבר לברך ברכה נוספת שראינו ביחד שלמדנו. שמי תיקן אותה? רבי עמרם גאון תיקן אותה. זו ברכה מיוחדת מאוד. חברה של הכלה תברך אותה. אחות של הכלה. ליין אני מברכת. תחזיק, ואז תהפוך. שלום. מי יחזיק את זה? בבקשה. אז תדענו, זהו. היום הזה ירבו שמחות בישראל וינוסו הנחות בישראל. ירבו בשורות טובות בישראל. אמן. ירבו ישועות בישראל. אמן. ירבו נחמות בישראל. אמן.
תרבה אהבה בישראל. אמן. תרבה ברכה בישראל. אמן. תרבה גילה בישראל. אמן. תרבה דיצה בישראל. אמן. ירבה הוד בישראל. אמן. ירבה ועד בישראל. אמן. ירבו זכויות בישראל. אמן. ירבו חתנים בישראל. אמן. ירבו ימים טובים בישראל. אמן. ירבו כלות בישראל. אמן. יצליחו חתן וכלה, ישמחו שניהם זה עם זה ויאלצו שניהם זה עם זה. ישמח חתן בכלה וכלה תשמח בחתן. ברוך אתה משמח חתן וכלה וכלה בחתן. זה כוס של ברכה, אתם מוזמנים לחלק ולשתות, אתם הרגשתם כמה ברכה הייתה פה בקופה. אז קדימה, אפשר לשתות, להעביר בין כולם. אבל שברה ששון ושמחה, ששון ושמחה, וקדקה לה. שברה ששון ושמחה, ששון ושמחה, וקדקה לה. וינה רגע נצח, נצח לכם. עוד דקה. אנחנו לא רוצים לעזוב את החופה, אנחנו רוצים להמשיך את האור שלה כל כך הרבה. אנחנו מזמינים את אמא של הכלה, לברך אותנו גם. Wow. It's been said that we prepare all of our lives for every moment that we live. And every moment that we live is the preparation for those we don't know we're going to continue to live, God willing, Ad Mei V'Esrim. Amen. I stand here and I can only say, Dor Lador, Am Yisrael Chai, Kol Ha'amim. This is so beautiful and so holy, and I feel so blessed that I forgot everything that I wanted to say. I know that those feelings ring true, and B'ezrat Hashem, may we live them. Amen. Dor Lador. אני אתרגם, אני לא בטוח שנצא מדויק. 7 nights to remember them. טוב, בסדר. טוב, אני אקצר. המקום. אני אקצר. כשראינו את אריאלה מתקרבת לחופה, מאוד התרגשנו. ותבינו, החופה זה כמו הבית. אריאלה נכנסת לביתו של אהרון. זה מאוד מרגש. אבל איזה בית זה? אין קירות? גג של בד? איזה בית? הכל פתוח. רואים את הכל. איזה בית זה? אבל תשיבו טוב. אנחנו הקירות שלכם. אנחנו מעטפים אתכם, אוהבים אתכם, תומכים בכם, מחזקים אתכם, מתחזקים מכם. אנחנו הקירות של הבית שלכם. סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב. ציבור מוזמן לבוא בחתן ותקלה. ויהיה לנו כל ישראל. סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב. ויהיה לנו כל ישראל. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. את כל האור הזה לוקחים לריקודים, לשולחנות. איזה סימן, השמוש נקלים. קח את זה לשם, נכון.
גם אני. Amen. Hi Ray, I'm so כן.